היום במהדורה, האם אדם שאיננו חולה הוא בהכרח גם בריא? פסיכולוגית, רופאה, עובדת סוציאלית או בן משפחה? אצל מי נמצאת התשובה והתרופה לתפקודו של אדם מבוגר? תסתכל, בקשר לדלתות... ונברר למה ליה קנינג מסדרת מחדש את הבית של השכן, והאם כל אחד מאיתנו צריך לעשות זאת, ובמיוחד, להבין מהו תפקוד ומהו מורכב, ונפגוש גם את שוקה. אז זה שואל, וזה זאב. מהדורת הולכים ומזדקנים, אנחנו מתחילים. שלום לנשות משרד הבריאות כאן באולפנינו, דוקטור מעיין קץ ויעל רותם גלילי. הדבר החמקמק הזה ששמו תפקוד, אנחנו ביקשנו מכמה סטודנטים מבצלל להכין סרטון קצר, אני רוצה שנצפה בו ונראה איך הם תופסים את המונח תפקוד. תגידו אם הם צודקים, בבקשה. אוקיי, עם כל הכבוד לסרטון, הסרטון הזה מציג לנו ממש פריים מאוד קטן של תפקוד. התפקוד האדם זה משהו הרבה יותר רחב שבעצם מקיף את כל מה שאנחנו עושים בחיים שלנו. וזה לא מתמקד רק באכילה, בלבוש, בהליכה. תפקוד זה מונח מאוד מאוד רחב שבעצם מאפשר לנו לחיות את שגרת חיינו. והסרטון הזה גם מייצג את הטעות הנפוצה ביחס לתפקוד שהיא... שהיא הרבה פעמים ההתמקדות ביכולות הפיזיות של האדם, בדברים הנראים, ותפקוד מורכב מהרבה מאוד מרכיבים באדם, בסביבתו, שהם לא נראים. אז בוא נפרוט אותם לפרוטות. נעשה זאת באמצעותו של קאסם, אותו אנחנו רואים עכשיו, יוצא לתפילת הבוקר. יעל, יש ארבעה רכיבים לתפקוד. עזרי לנו דרכו של קאסם המתפקד היטב להבין אותם. אז הנה, זו דוגמה מצוינת לכך שאנחנו רואים בן אדם שמבחינה הפיזית שלו קם בבוקר, מתלבש, מתארגן, יוצא למסגד להתפלל, צריך ללכת בשביל זה, זה היכולת הפיזית, אולי בדרך שיש מדרגות, יש מעקה, צריך לתפקד מהבחינה הפיזית. הבחינה הפיזית משולבת גם בהיבטים הקוגניטיביים, ביכולת שלו להבין לאן הוא הולך, איפה הוא נמצא, להבין את התפילה, להצליח לקרוא, אלה מרכיבים שהם מרכיבים קוגניטיביים. זה הרכיב השני, אגב, גם אותו אפשר לשפר. מעיין הביאה לנו כאן את התרגיל הקוגניטיבי הזה, אנחנו נגיע לשימור והשיפור שלו בהמשך, אבל יש גם שני רכיבים נוספים. המרכיב הבא זה המרכיב הנפשי, הרצון שלך לקום בבוקר, המוטיבציה, הרצון שלך לעשות דברים שאתה אוהב בחיי היומיום שלך, דברים שאתה אוהב לעשות, יש בזה היבטים נפשיים. ולפעמים למשל אנחנו מפספסים את זה ולא מבינים שזו ההשלכה על כל הבריאות, דווקא המצב הנפשי. אנחנו יודעים שלקום בבוקר עם מצב רוח לא טוב יכול להרוס לנו את כל היום, אז מישהו שחי בסיטואציה שהמרכיבים הנפשיים שלו פחות מתפקדים, זה משפיע על כל חיי היומיום שלו, גם אם המצב הפיזי שלו בסדר גמור. והרכיב האחרון? זה הרכיב החברתי, אנחנו רואים פה דוגמה מצוינת, איך שהוא יוצא מהבית, פוגש אנשים, פוגש שכנים, פוגש אנשים שהוא מכיר, זה יכול להיות בני משפחה, זה יכול להיות אנשים זרים. היכולת החברתית הזאת היא משהו שסוגר את כל, בעצם, את כל המרכיבים האלה ומאפשר בעצם את התפקוד המקסימלי. ודווקא החברתי הזה ראוי לתת עליו את הזרקור, משום שאנחנו בעיצומה של מגפה, מגפת הבדידות. כן. אורך החיים מתארך. האנשים נעשים מזדקנים ושומרים על התפקוד שלהם מצד אחד, ומצד שני הרבה פעמים נשארים בלי חברים, בלי קרובים, מתנתקים מהסביבה החברתית שלהם, והבדידות היא בהחלט משהו שאנחנו חייבים לתת עליו את הדעת. ובתוך ארבעת המרכיבים של התפקוד, הרבה פעמים זה מתפספס, כי לא קולטים עד כמה זה רכיב של בריאות. לא קולטים עד כמה זה רכיב של בריאות, והרבה פעמים יש סימנים של בדידות שאנשים לא קוראים אותם. מתי שמים לב שאדם נעשה בודד? כשהוא מתעלמן, אז נורא ברור לסביבה שהוא נעשה בודד. אבל יש עוד הרבה מאוד שלבים קודם שאנשים מפתחים סממנים של בדידות שהחברה לא קוראת אותה. אז לזהות את ארבעת המרכיבים. אז בוא נראה איך זה בא לידי ביטוי בשטח. אנחנו פונים למרכז הרפואי רעות. איילה כהן מצטרפת אלינו. שלום לך. מה התרחיש הקלאסי
שאותו את פוגשת בהקשר הזה של ארבעת מרכיבי התפקוד האלה? דוגמה קלאסית שיכולה להיות זה לדוגמה אדם אחרי שבר, שיש איזושהי הידרדרות כללית במצבו, שיכולה בין היתר להשפיע גם על אכילה ובליעה. בעקבות כך האדם חש אי נוחות באכילה, נמנע ממצבים חברתיים שיש בהם, שכוללים אכילה. ומכאן ההידרדרות היא יכולה להיות מאוד מהירה, אם לא מזהים אותה ולא נותנים לה מענה. אז בואו נראה דוגמה נוספת. יש לנו הרבה אנשי מקצוע, גישה רב מערכתית צריכה הרי להסתכל על כל הרכיבים האלה. בואו נראה ביקור של אב יחד עם ביתו אצל פסיכולוג, ונראה איך בוחנים שם את התפקוד. הנה. שלום, אני דוקטור שטיין, איך קוראים לך? שאול ספיבק. תספר לי קצת על עצמך. מה אתה רוצה לדעת? איפה נולדת? בפולניה. מתי? 1924. תאריך מדויק? ספטמבר, משהו כזה. אז באירופה לא היו רושמים תאריכים מדויקים. אני מבקש לא לעזור. איפה אתה גר? תל אביב. איזה חוב? יגאל אלון. איזה מספר אתה זוכר? כן. 43. 34. 34. איזה יום היום אתה יודע? כן, יום ראשון. שני. אתה זוכר איזה חגים היו בקיץ? חגים זה לא הצד החזק שלי. אני לא... מעיין, בלבול בימים או במספרים? מה יש כאן? היכן בעיית התפקוד כאן? בעיית התפקוד היא בעיה קוגניטיבית, אבל שוב צריך לבחון מה המקור לבלבול הזה. יכול להיות שהאדם הזה לא יצא מהבית כבר הרבה ימים, ואז הוא באמת לא כל כך יודע. איזה יום היום. אוקיי, כמו שקורה לנו כשאנחנו נמצאים בחופשה, למשל. אנחנו לא יודעים אם זה שבת או ראשון. ומצד שני, יכול להיות שיש פה ירידה קוגניטיבית שצריך היה להבחן אותה באמצעים מאוד ברורים. ההליכה לפסיכולוג היא אקט מאוד מלחיץ. הפסיכולוג יכול לתת פתרונות נפשיים, יכול בהחלט להבחן דברים מאוד חשובים, אבל עצם המבחן הזה, השאלה, איזה יום היום? מה השעה? מה אתה יודע? יכולה לגרום לאדם להגיע לאיזושהי תחושה של איום ופתאום לא להצליח לשלוף כמו שצריך. בעצם מול כל מקרה כזה צריך בן משפחה, צריך איש מקצוע לעצור ולהגיד רגע, על אלו מארבעת רכיבי התפקוד אנחנו מדברים. כן, בהחלט. צריך להבחן איפה הירידה התפקודית ועל פיה לנסות לבנות את התוכנית טיפולים, אם צריך או לא צריך. זה יכול להיות משהו שהוא חברתי, זה יכול להיות משהו בהיבט הפיזי, כל אחד מאותם היבטים. אז בואו נראה את הדוגמה הבאה. שאלו את עצמכם, אנחנו שואלים את עצמנו גם, מה מתוך ארבעת הרכיבים, או הרכיב הרלוונטי, או הרכיב החסר, כאן, הנה. בחוץ יש המון פיתויים, אנשים, בילויים, אתגרים. איך שבחוץ לא הכל מותאם למידות שלך, בחוץ יש הרבה סיכונים. טוב, החיים הם מלאי סיכונים, אבל אני לא מוכנה לוותר על זה. אני רוצה להתאים את עצמי לסביבה ואת הסביבה אליי. ככה זה עוזר לי לחיות וגם ליהנות. איך את עושה את זה? אז מה יש לנו כאן? כי פיזית הוא בריא. אולי בריא מדי, הוא כל כך לא רוצה להיפגע פיזית עד שהוא נמנע מלצאת. יש פה איזושהי הימנעות שלא ברור מה ההיבט הפיזי שלה. הימנעות יכולה להיות על רקע של ירידה בחושים, שמיעה, ראייה, יכול להיות בעיה של שיווי משקל, מישהו שקצת יותר פחד מליפול, כשהסביבה לא מספיק מתאימה לו, ולכן הוא נמנע מלעשות דברים שהוא היה רגיל לעשות אותם, יכול להיות שהוא מפחד מאותה נפילה, ולכן הוא נמנע מלצאת מהבית. עצם ההימנעות עצמה פוגעת אחר כך כמובן בהיבטים הפיזיים, הולכים פחות, עולים פחות מדרגות. זה סוג של כדור שלג, ומה שחשוב להבין התפקוד של האדם מורכב מכל ארבעת המרכיבים שהזכרנו כאן, והם תלויים אחד בשני. וגם אם מרכיב אחד נפגע, או לחליפין, אנשים נמנעים מלעשות, לבצע אותו כי הם חוששים, כי הם מגינים על עצמם, יכול ליצור מין כדור שלג של הידרדרות תפקודית בכל ארבעת המרכיבים האלה. אז בואו נפגוש את שוקה, כי אני חושב שהוא מישהו שכולנו היינו שואפים להיות כמוהו בגילו, ואני רוצה לשמוע מכם איך באמת אנחנו יכולים להיות קרוב לעיניים הנוצצות הללו. תסתכלו, אנחנו רואים את הדרך שהולכת ימינה, נעלמת לתוך סוברים, והיא מגיעה לגבעה, קטן גונת. טוב, אני מתנצל, זה ייקח עוד כמה דקות, אנחנו תלויים בהם וככה זה. ליאור, טלפון, טלפון הצבא, אי אפשר שהם ישחקו בנו ככה. תשמע, אנחנו לא קבוצה של טירונים.
אי אפשר להחזיק אותנו באוטובוס כל כך הרבה זמן. אתה רוצה שאני אבטא על הביטחון של האזרח? יש לוח זמנים, התייחסות רצינית היא עמידה בלוח זמנים. יאללה, נלך. שוקה, בוא תסביר לי איך יכול להיות שאני עושה סדרה על זקנים וכואבות לי הרגליים. עוד דקה אני משחרר אותך. עברה כבר שתי דקות. כך יפה פה מסביב. הלוואי עליי להיות כמו שוקה. איך אפשר? איך אפשר? כל אחד יכול. כל אחד יכול. יש אנשים שיכולים לעשות את זה לבד, יש אנשים שצריכים עזרה של בני משפחה או של אנשי מקצוע כדי למצוא את העיסוק המשמעותי שבשבילו שווה להם לקום בבוקר. שמה לב העניין בסופו של דבר בתפקוד? מה לב העניין זה שיש לך מוטיבציה לעשות משהו שחשוב לך, שמעניין אותך, שאתה רוצה. אם יש מישהו שלהוציא את הנכדים מהגן זאת משימת על מבחינתו, אז בשביל זה גם אם קשה לו ללכת או גם אם קשה לו לנעול נעליים, הוא יעשה את זה כדי להגיע בזמן להוציא את הילדים מהגן. ושיש לו למה ימצא הכל בהחלט, איך, כמו שאמרו כבר קודמנו. הלמה הוא מילת הקסם, בשביל מה? בשביל מה אני קם בבוקר? וזה אפשר לייצר, יעל, או שזה, או שיש לך את זה או שאין לך את זה? יש, אפשר לייצר את זה, זה תלוי בתקופות, זה שוב, זה תלוי במהלך החיים, אבל אפשר לשפר מוטיבציה, הדברים צריכים להיות נחמדים, כיפים, עיסוקים שהם נחמדים לך, אנשים בדרך כלל משתדלים לעשות אותם. וזה גם אחריות שלנו, בני משפחה, אנשי מקצוע. כל מי שנמצא סביב האדם יכול לעזור בזה. אז אלו היו רכיבי התפקוד, הוא יכול להשתפר, הוא יכול להתקלקל, זה תלוי בנו. אנחנו במהדורה הבאה של הולכים ומזדקנים, נראה איך אפשר לשפר אותו. תודה רבה לכם שהגעתם לאולפנינו, ותודה שהייתם איתנו.